קורה חברים? אנחנו בעוד סרטון חדש של מיינקראפט. כמו שאתם רואים, כמו שאתם רואים התקדמנו קצת, יש לנו שריון מדיימונד. נכון. טוב, אור, בואו נעשה להם סיור בבית. גם השגנו קצת דיימונד. יש לי פה 17 דיימונד, שזה מטורף. וגם הכנו ארמור דיימונד. כן. בואו נעשה סיור בבית. מה סיור עכשיו? בואו אני אומר, סיור בבית. אני לא יודע מתי הספקת לבנות את הבית הזה, אבל כן. פעם לא ראיתי אותך בונה את הבית. אור, קומה ראשונה. מתחילים. יש לנו את כן, החדר של קומה ווד. ראשונה זה חדר ראשונה. פה זה חדר הצ'סטים. תנור. וגם השגנו 64 אמרד שלקח לנו 24 שעות להשיג אותו. פה זה קומה בלי פה אין כלום. כלום. ופה נעשה, פה זה הגג. טוב, זה אור מרפסת. מוכן. אור, בוא רגע אור. אור, בוא רגע. לא! יש, הצלחתי. טוב, בואו הולכים לגיהנום חפש נדרייט. אתה רוצה לעשות את זה? וחפרנו קצת בגיהנום ולא מצאנו נדרייט. סימנתי לנו בעץ איפה נמשיך זה לחצור. איך קיבלתי מקום? מה? טוב. צופים, אתם ראיתם את זה רגע? מה קרה פה? מה קרה? אני פשוט שמתי מים, נחתתי על הזה. נחתתי פשוט ששמתי מים וזה שיגר אותי למעלה וקיבלתי דמג'. פשוט לא יודע איך. זה הבאג מאוד מעצבן. תסתכלי שקריאת לילה. אין לי. אני הכי... בוא כך. בוא כך. אוקיי, זה יספיק. תשתה ובוא. לא הבנתי למה אנחנו לא שמים פה טורצ'ים. לא יודע. אז מחפשים נדרייט בסרטון הזה? כן, מחפשים נדרייט. טוב, הלוואי שנמצא גם נדרייט. ואם זה, אני סימנתי שם בעץ, זה נו, איפה להמשיך. טוב, בואו, כאן פוצצנו עם מיטות, אל תשאלו למה, כדי שאיתה להשיג נדרייט. כן, טוב, די השתגענו פה. כאן זה ההמשך שלנו. בואו. נדרייט! מה, אתה רציני? רק התחלנו את הסרטון! אחי, נדרייט! כמה נדרייט? 4. מה, אתה רציני? טוב, בוא נחפש במקום אחר נדרייט. מה? לא, אז בואו נמשיך לשם. לבה. שים בלוקים, שים. חכה רגע, אני אוכל. מה? חכה רגע. נשים בלוקים על הלבה. בואו, נקבל שם. יש פה גם נדרייט? עוד לבה. אוקיי, חכה. נו, מה אתה עושה? תחצוב את זה! ברח! קח אוכל, תאכל! אני אוכל. אוכל. וואי, זוז. כמה לבבות אתה? 3. אוקיי, זהו. יש לך מזל שיש לך שריון ודיימונד. אבל... מה אתה אוכל? מה אתה עושה? מנסה לא... אני בקריאטיב. אתה שמת אותי בקריאטיב? אוקיי,
ריצופים. לא רצינו למות אז עשינו את זה. אנחנו מאוד מצערים. מאוד. אבל באמת לא בא לנו לאבד את כל הדברים. כן, אנחנו די מטורפים. זוזו! כן, זה ממש... אוקיי, הולכים למעניין. אני לא רוצה להיות יותר בקריאטיב הזה, זה מעצבן אותי קריאטיב. תפוך אותי סבייבר. זה היה רק בשביל לא למות, אני לא אוהב קריאטיב. נמשיך אותו? באמת שאני לא יודע. אז אתה כאילו שם השנק עכשיו? אני שם 4. טוב, תוריד אור. מה זה עושה? בוא נקבע ולחפש מה זה, למה יש פה אבן? אור, תסתכל לשם. זה מצולם? אור, זה מצולם? אוקיי, נראה לי שנלך הביתה. זה מצולם? כן! אנחנו פשוט מטורפים. יש לנו, אנחנו בני מזל. אנחנו פשוט אנשים עם מזל. פשוט אנשים עם יותר מדי מזל. חוץ מזה שנפלנו ללבה, אנחנו אנשים עם מזל. אוקיי חברים, נראה לי שמצאנו לבינתיים זה נדרייד. או שאתם רוצים שנמצא עוד יותר נדרייד. לא, בפרק הזה זה מספיק היום, מצאנו כבר 8. כן, אבל בואו נמשיך את הפרק. אולי נמצא עוד דברים. בואו נראה מה אפשר כבר לעשות בפרק הזה? באמת שאני לא יודע. טוב חברים, נראה לי שהיום נסיים את הסרטון. יאללה. אז יאללה. ביי. ביי.